בקיצור, רצינו לעשות לכם סרט חתונה. קבענו אצלי בסלון ב2. אבל אז גילינו שאף אחד לא יכול להגיע. אז החלטנו לעשות את זה קצת אחרת. אביו התחבר לסקייפ האחרון, וכמובן כבר היה צריך ללכת. חברים, הגעתי. זריז, זריז, זריז. יש לי רבע שעה. לשי היה רעיון. בואו נביא המון אנשים, נרקוד הורה עם כולם, נביא עוד המון אנשים מהרחוב ונעשה את ריקוד ההורה הגדול ביותר בעולם. לא. עומר ניסה להציל את המצב. תקשיבו, אני אומר לכם, אנחנו נפתח דרופבוקס, כל אחד שם 5 שיר, יהיו לנו ביחד 55 חמשירים, ויאללה, סגרו עניין. מה זה דרופבוקס? אפרת הציעה שנעשה מתיחות. אולי נעשה קצת יוגה, זה מגביר את היצירתיות. ואז היה לי רעיון גאוני. בואו נעשה אליהם חיי. אבל הרעיון נפסל. דנה התנגדה. אני נגד. ואז אביו הציע רעיון. אוקיי, אלכוהול זה הפתרון להכל. תוך שנייה אני מוריד שוט ואני איתכם, ויש יתרון הכי מדהים שהיה פה. אז ככה. והיצירתיות אכן גברה. יש לי רעיון. בואו נעשה סרט שאני מתחתנת עם ניר. אני רוצה להיות קלה. איילת הציעה שנגיד עליהם דברים יפים. יש לי רעיון. בואו נגיד עליהם דברים יפים. יואו, הם מקסימים, אני כל כך אוהב אותם. והם יפים! חמים. ותמיד עוזרים. וכאלה חברים טובים. עזבו אתכם, בואו נשים צילומים מביכים. אבל אז נזכרתי שנועה ביקשה שלא יהיו. רגע, אבל נועה ביקשה שלא יהיו קטעים מביכים שלה. טוב, נו. אפרת יצאה בהברקה חדשנית. אולי נצא להם סרט בתיכון ביהוד? רגע, לא עשו את זה כבר? זה מוכר לי מאיפשהו. פתאום נפל לי האסימון. אולי נשים תמונות של תינוקות חמודים וקטנים מברכים. זה בטוח שמוגג את כולם. ואני, שיהיה לכם מזל טוב ואהבה, ושתביאו לבני דוד ואהבה ואושר מאבא יונתן ואיתן. מזל טוב. מזל טוב לנועה. תגיד, לא מזיד. מזל טוב לנועה. מזל טוב לנועה. רותם הציע הצעה מקצועית שאף אחד לא הבין. מה, אתם מפגרים? בואו נעשה את השיר בפא מינור, נעשה מודולציה כפולה, נסיים במז'ור עם סיום גדול, נגרום לכולם להזיל דמעה. מה לא הבנתם? יונתן הקטן. אביו קפץ על הרעיון וילתר. אני חשבתי על משהו כמו דרך השלום, אבל לחתונה צריך משהו קצת יותר פוליטיקלי קורקט, אז נעשה יונתן הקטן, מילים ולחן אביו. ניר ונועה חמודים רצו בבוקר לחופה, הם טיפסו ורצו, ובסוף יצא חתונה. וכולנו אולצנו לזרום. מתחתנים. בסוף האחיין הגאון שלי הציל את המצב. אולי תעשי סרט בקיצור? בקיצור, רצינו לעשות לכם סרט חתונה. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push, push, push.
עכשיו תעשו שלום. מה לא הבנתם? יונתן הקטן. Pikachu,